לראות אותך בפסח, בעזרת השם. בעזרת השם. אתם שמים דש ל... לא, זה... בדיוק. ואי נונו, שוי אלי שם, איזה מקיים. בור, יאללה, נוני בור. כן. כן. כולם צלמים, רק צלמים. מצלמים. רגע, רגע. כולם צלמים, רק צלמים. הנה הצלם. שלום, אפשר להמשיך לצלם. אפשר להרים אותה? מי אמר שיש לי? מי אמר?